Do you want a question about being Ethiopian? I actually have one. I don't mind. Okay. My question I was given is there segregation in Israeli society from your perspective? From my perspective, segregation, you mean like racism and... Well, segregation meaning you're separated completely from white people. I know, I don't feel like there is... Or somewhat. No, I don't think that, in my perspective, there is no segregation in Israel. I don't feel like I'm being separated from the other student or other people in the community. We actually living together as a whole, like as a one community and not a divided one. Thank you. And I don't feel any like difference from other people from other ethnicity or other colors. What about racism? Racism, well, it depends. I mean, I don't think there's racism everywhere, but do I feel it every day of my life? Or do you No. have any experience? Yeah, no? I did have once experience from one separate person, but it wasn't like one community or one like organization that was racist towards me. But a person was. Yeah, but an individual person Do you want was to say racist. what it was? Like what? Not who. It but was what? like a drunk person who came to me and says like, you should go for where you came. You should go back for where you came from. Yeah. Whoa. But okay. I was like 16 and he was like a drunk guy and I didn't really I'd still hit put him. it into... Yeah, it still was annoying, but it didn't hit me like if it was like a big organization that would be like separating me from others and be racist towards me. Like it was horrible experience, but Yeah, mostly it's an 16. individual, so it's less effective than if it was organization. אתה מרגיש שיש פה בישראל, באנגלית, כאילו יש הפרדה בין לבנים ושחורים. פה בארץ? פה בארץ. לפי דעתי אין הפרדה, אבל כן, יש... הפרדה, כאילו שרק אתיופים או אפריקאים יכולים לגור במקום אחד או לעשות משהו אחד, אבל כל השאר יכולים לעשות משהו. נגיד, הם שואלים, כי בארצות הברית היה הפרדה לפני איזה 60-70 שנה, היה הפרדה בין שחורים ולבנים. עכשיו לא, פחות יש את זה, אבל מה שאני יודע... לא, היום, פה. פה, מה שאני יודע זה עכשיו יותר מתחיל להיות ביחד ככה. גם בגלל המלחמה וגם בגלל המצב של היום, אז יותר מתאחדים. אתה מרגיש? כן. נכון שיש גזענות מדי פעם. חוויות לא נעימות, שקצת מרגישים שמפרידים אותנו, אבל לא, יש אחדות. האם בחברה ישראלית מופרדת בין שחורים ולבנים? זה אני שואל אותך. מה השאלה? האם החברה הישראלית מופרדת? מופרדת. מופרדת? לא, אבל כן יש עניינים שקשורים לצבע עור. כמו? הערות לפעמים. כמו, תני דוגמה. הערות גזעניות במקומות עבודה, בחוץ. מה זה, כאילו, את יכולה לתת דוגמה? אני לא ממש, כי זה, אני לא יודעת לאן זה יגיע. מה? לא, אני לא יודעת לאן זה יגיע, אז אני יכולה להגיד שבגדול זה מורגש, כלומר, שאתה בצבע עור שונה, אתה מרגיש שונה, בחלק מהמקומות זה לא מורגש. אוקיי. כי יש הרגשה בחו"ל שיש הפרדה בין אנשים, הם חושבים כולם אירופאים פה, אשכנזים ואתיופים. הם שוכחים על כל המזרחים, אבל בסדר. יש המון צבעים. אבל אם זה ככה, כאילו. אז כן, יש המון צבעים, אני מרגישה שזה, פעם זה היה יותר גלוי, היום זה יותר נסתר, זה קיים, אבל אני כבר לא מאוד מרגישה את זה, כלומר הרגשתי את זה יותר בעבר, היום פחות. האם בנתניה יש הפרדה בין שחורים ללבנים? כאילו לא. הפרדה. segregation. המילה כאילו זה על בסיס של שחורים בארצות הברית שהיה להם אסור להיות כשאתה מדבר על הפרדה זה תלוי אם זה מוסדית או בין בני אדם. לא יודע, אתה תענה. תגיד לי אתה. איפה יש, איפה אין? להגיד לך את האמת, אני פחות מתמקד בזה. אתה מרגיש את זה? יש את התחושה הזאת, היא קיימת, אבל אני לא נותן לזה לעצור אותי. אוקיי. אבל מותר לך לגור איפה שאתה רוצה. אם יש לך את הכסף. אם יש לי את הכסף, אני לא חושב שזאת תהיה בעיה. אוקיי. ולעבוד? גם. אם יש לך את היכולות ואתה בן אדם בעל כישורים ונהנה לצרכים של
מה שמבקשים, לדעתי לא אמורה להיות בעיה. אבל עוד פעם, אני לא נתקלתי בדברים כאלה. יכול להיות שיש אנשים שכן חוו את זה יותר. גזענות בכלל? זה קיים, אצל כולם. אוקיי. אצל כולם. גם אצל האתיופים? לא יודע, אני עוד פעם, אבל אני רואה את זה בכל מיני... אצל כולם, בין עדות, בין לבנים ללבנים, בין שחורים לשחורים, בין שחורים ללבנים, זה קיים אצל כולם. האם אתה מרגיש שיש הפרדה בישראל בין אתיופים, שחורים ולבנים? אפשר לחשוב לבנים. לא. לא? אני אישית לא חוויתי. לא חווית. חווית גזענות. האמת שלא. יפה. פגשת אנשים שחוו, אבל אני לא. אני את האמת לא. החבר מהצד שלא רוצה שאני אצלם אותו, אתה חווית הפרדה, זו השאלה. אני לא חוויתי הפרדה, אבל חוויתי כן גזענות ביסודי. אוקיי, אז תן לי דוגמה של הגזענות. רק צריך לשמוע אותך. היינו סתם בכיתה, באנו ללמוד, והוצאו לנו שלטים וזה, ואמרו, האתיופים לא צריכים להיות. מי עשה? תלמידים. לא נכון. נכון מאוד. אוקיי. אתה אתיופי, נכון? כן. האם החברה הישראלית מופרדת בין שחור ולבן? בטח. אוקיי, אז איך? אתה רואה את זה בשכונות. כן? יכול לראות את זה בשכונות, בטח. אתה לא מכיר אף אחד לבן? כאילו לא... It's not separate like that. Oh, good, English, great. זה לא ככה, אבל אתה מרגיש את זה. אוקיי, אז איך, תן הסבר. אתה גדל אומנם ביחד באותו בית ספר, אבל כשאתה חוזר הביתה, בשכונה שלך מסביב, אתה רואה אנשים יותר שדומים לך. כן? כולם באיפה שאתה גר בבניין? כולם אתיופים? כן, כל השכונה. כל השכונה? כן. אוקיי. רוב השכונה. רוב השכונה. אוקיי. אבל בעבודה זה ככה גם? לא, אבל אתה גודל עם מיינדסט מסוים, שקשה מאוד לצאת ממנו. אלא אם כן אתה צריך להיות חזק. אוקיי. למה? אתה מרגיש שנגיד מישהו שהוא אשכנזי או מרוקאי לא רוצה אותך? לא, אבל כשאני הולך לעבודה עם אותם נתונים, אני פחות, אתה מבין? וזה לא רק בעבודה, זה גם אני ואתה נלך, או אני והוא נלך לצורך העניין. אותו יקבלו בסבר פנים הרבה יותר נעימות מאשר אותי. זה תמיד ככה. לא, אין מה לעשות. תמיד יש מה לעשות, אבל... צריך לאהוב, קשה לאהוב. קשה. קשה לאהוב? קשה לאהוב. יותר מאשר לשנוא, יותר קשה לאהוב. The question is there segregation in Israel? Segregation זה כאילו הפרדה בין שחורים ולבנים. אני לא חושבת שאני מרגישה את זה ביום יום. אם הם מדברים כזה, אני לומדת סיוד ואני כזה נמצאת בפקולטה לרפואה, ובדיוק לפני כמה ימים אמא שאלה אותי כמה אתיופים יש בפקולטה, ואמרתי לה 5, 6, משהו כזה. למשל ברפואה אני מניחה שבמחזור הם 300, ומכל רפואה הם בערך 3 לדעתי. 1% או 2% באוכלוסייה. אז כן יש הפרדה, אני לא יודעת אם היא ממוסדת, אם היא מהממסד, אבל זה כן משהו שרואים אזורים שיש יותר אנשים לבנים ואזורים שיש יותר אתיופים. את גדלת באזור של כולם אתיופים? כולם לבנים. כולם לבנים? תמיד, כן. אוקיי, למה? איך זה קרה? אני חושבת שבתל אביב פחות יש את האוכלוסייה, גם למדתי כן, גדלתי בתל אביב, גדלתי גם במרכז תל אביב, זה פחות נראה לי האוכלוסייה. זה מבאס להגיד, נראה לי, שיש הפרדה, אני תמיד הייתי אתיופית יחידה, גם בגן, גם בכל הבית ספר, בתיכון, בצבא. כאילו כן הייתי רוצה לראות נראה לי אתיופים כזה בנקודות מפתח ובמקומות שגם אני הייתי בהם. כן. אז רוב הנקודות שלכם היו דווקא על מעמד שהוא יותר סוציו-אקונומי, יותר כלכלי כזה, אבל מה עם המעמד החברתי? איך את מרגישה בתור כאילו אתיופית בחברה הישראלית? יש לך הרבה גיוון. אני לא מרגישה שונה, באמת, אני לא מרגישה שונה, כאילו לפעמים אני שוכחת שאני נראית שונה מאחרים, אני לא חושבת שזה משהו שמורגש, לפחות בתחושה שלי בארץ. האם החברה הישראלית מופרדת
בין שחורים ולבנים? יש הפרדה. לא, לא? אתה לא נתקלת ממש. בזה? לא נתקלתי בזה. אוקיי. כי יש לנו משהו מאחד. אוקיי. יש לך חברים לא אתיופים, לא שחורים? לא. לא, אין לך? כל החברים שלך אתיופים? לא, זאת אומרת, יש לי חברים בכל בכל הגוונים. כל הגוונים, כל העדות. בסדר. יש פה משהו, איך אני אסביר לך את זה? משהו מאחד. אוקיי. בייחוד אם זה לבנים, אם אנשים שעשו עלייה, אם זה מרוקאים, עיראקים או אשכנזים. כולם באו לארץ הזאת בשביל להקים אותה. זאת אומרת, אז להגיד, אולי יש פה ושם אפליה, אבל אתה יודע מה זה, בכל מקום יש. גם מרוקאי לא אוהב מרוקאי כזה או כזה, אתה מבין? כן. זה לגיטימי, אבל לא בגלל האור. אוקיי, לא בגלל האור. לא בגלל האור וגזע. מעניין. אתה יכול לתת דוגמה של האפליה הזו? לא מה שיש אפליה, אני מנסה להכניס לי מילים שיש אפליה. לא, אבל מה? מה שאמרתי לך, דוגמה, יש בן אדם לא אוהב גמדים, ויש בן אדם לא אוהב גבוהים, או הומובופים שלא אוהבים הומואים או משהו כזה, אבל מה יכול להיות לך הומו אשכנזי ויש לך אחד סטרייט שהוא גם אשכנזי אבל לא אוהבים אחד את השני. אבל אם אתה מסתכל בקטע של... אבל זה לא קשר לצבע עור. לצבע עור, אבל צבע עור, כולם גם שחורים, אל תשכח, זה מזרח תיכון. אנחנו לא ממש שחורים. מעבר לגזע צבע עור, יש דבר אחד, בייחוד לאתיופים ולכל העדות, משהו מאחד, זה יהדות. אז כולם בו על בסיס יהדות, זה הדבר הייחודי. צבע זה כבר, זה אנשים סתם גזענים. אז אני אומר אין גזענות. לפי דעתי וגם מה שעשיתי וגם רוב האנשים פה עושים צבא. אז הצבא מאחד אותנו גם. אוקיי. אז אמרת גם ציונות. גם הציונות במיוחד. אז כולם באו לפה על בסיס ציונות. אז זה מאחד אותנו, וגם יהדות, לרוב. אז בעולמות האחרים באים אנשים על טהרת לעשות ביזנס בחו"ל, באירופה או באמריקה, לא משנה. פה באו להקים מדינה ולחיות במדינה הזאת, אם זה מרוקאים, עיראקים, מצרים, אתיופים, כולם. אז יש לנו משהו מאחד, מעבר לצבע העור.